חדשות ספורט יום, רביעי תשע באוקטובר, היום מכבי תל אביב מול מכבי פתח תקווה במשחק הכנה נפרדו בתיקו. אחת אחת את השער, למכבי תל אביב כבש ערן זהבי. בליגת האומות, מחר ישראל מול צרפת בכדורגל. וביום שני, בליגת האומות, איטליה מול ישראל. היום בליגה הישראלית בכדורסל יש להתעדכן בקיום משחקים בגלל המצב הביטחוני עירוני רמת גן מול קריית אתא גלבוע גליל מול נתניה בליגת אלופות של פיבה בליגת אלופות של פיבה נאנטר ניצחה את חולון 76-70 אתמול היום ביורו-קאפ הפועל ירושלים מול אמברוק. אתמול ביורו-קאפ גברה הפועל תל אביב על בשקטש, 111-87. היום ביורו נגמונקו מול מכבי תל אביב. עד כאן ספקות או